תעשי שלוש, תרי, שלוש, תגיד שלוש. נתן אדם? בן שעה? אומר לי פיג, גדול. בן שלוש. שלוש, תרי, תרי, שלוש. Like this, like this. Big. Big, you're big, yeah. גדול. שלוש, this is three, this is three. איך אתה רוצה שתספור עד שלוש, דאבי? איך אתה ספור עד שלוש? על הראש? כן. אחד, שתיים, שלוש. איך נספור עוד עד שלוש? ביי. על הבטן. אחד, שתיים, שלוש. זה תשימי עוד עליה. איך נספור עוד עד שלוש, דאבי? דאבי, רוצה לקפוץ שלוש פעמים? כן. בוא נראה לך את הקופץ. שום מאמי. בוא נראה. מפה, יצא מפה, החוצה, יצא החוצה. בוא. אחד. אחד, שתיים, שלוש! You're 3 years old! יופי, ילד גדול, ילד גדול! בוא נראה דאבי. בוא. מי אתה תופס, דאבי? מי תופסים? מי? מי? בואו.